בוקר טוב אדוני, רעיון עבודה, יש לי ים ביטחון, מתאימה למשרה, יצירתית, גמישה, מגיעה עם מלא ניסיון. מה, את רווקה? לא? מתוכנן לך הריון? יאהבו! וואלה בא להסביר לי, נדחף לי למשרד, לאן אתה מתקרב? תעיף מפה את היד, ואני חשבתי שזו עוד ישיבה דחופה, הוא לא מפסיק להחמיא, האם זאת הטרדה? מה החוזקות שלי? מכורה לעבודה, לא מפספסת אף שיחה. מה זאת אומרת ככה אני לא אוכל להקים משפחה? אוקיי, הכל נשמע לי טוב. מה ציפיות השכר? 35% פחות זה נקבע לפי מגדר. יודעים שזה בן אדם, מה להגיש עליו תלונה, הוא העובד הכי ותיק ואני פה בקושי שנה, חוץ מזה מי יאמין לי, אז היה קצת לא נעים, יש לו משפחה וילדים, מה עכשיו נהרוס לו את החיים? ואני רק מקווה שעד 2036 אני אשיג דיסקט מסעות כל דבר שיש, והתלונה טוב לו יכולה קצת לחכות, גם ככה לא יספרו אותי אם אין לי הוכחות. אני לא דואגת לטובים שבין הגברים, הם ישרדו כולם, בזמן שהטובות שבין הנשים צריך גם להם לתת את ההזדמנות. חצי משרה גמישה, בפועל לרעד אחת לפחות. טוב, השכר שלי יותר נמוך, כנראה כי יש לי יותר תארים, פחות קידומים, פחות הצלחה. 60% סיכוי שהתלונה תיגמר בפשרה. 30% מהטרדות קורות במקום עבודה. ויש 0 מנכ"ליות במשרדי הממשלה. ואני רק מקווה שעד 2036 אני אשיג טיסות נוסעים כל דבר שיש, והתלונה טוב לו יכולה קצת לחכות, גם ככה לא יספרו אותי אם אין לי הוכחות. Ta-ta-ra-ta-ta-ra-ra-ta-ta-ra-ra-ta-ta-ra-ta-ta-ra-ra-ra-ta-ta-ra-ra-ra-ra.